השם משפחה מתתיה. יש לך שם עברי גם? לא, זה לא. השם היחידי שיש לי, ואני קרוי על שם סבי, מאב, שגם זה היה שמו. והצליל, מה זה מתאו, מאיפה מתאו, אנחנו היינו נתינים יווניים במצרים. הייתה לנו אזרחות יוונית. כן, אבל זה שם נכון, שם יווני. יווני, מתאו מאוד נפוץ גם באיטליה. כן. ונולדת באיזה שנה ואיפה? נולדתי בשכונת סקקיני במצרים, בקהיר, בשנת 1948, במאי 1948. עם המדינה. כמה ימים לפני המדינה. כן. כן, הייתי מוכן לקבל אותה. כן. היית יכול לספר לנו קצת על סבא וסבתא, איך הגיעו למצרים, האם נולדו במצרים, הגיעו למצרים? מה שידוע לי שהם ילידי מצרים, אבל לא מעבר, זאת אומרת, אני קשה לי לחזור דור קודם לכן, אבל הסבים שלי גם מצד אבא וגם מצד אמא נולדו במצרים. כמו שאמרתי, סבי, שעל שמו אני קרוי, היה ממוצא יווני, אני חושב מקורפו. סבתי, אשתו, שאותה לא הכרתי, לא יודע עליה הרבה. מצד אמי הם מצרים, משפחת סיני, לסבי קראו אהרון סיני, אותם הכרתי יותר טוב כי גם גרנו יחד. עד שהוא נפטר, שם היו בתים מאוד גדולים וגרו משפחות שלמות באותו בית. הייתה לו חנות לממכר תמציות בסמים באזור מוסקי. הוא היה ידוע, כתב ספר בזמנו, שאין לי אותו חבל. והוא נפטר ב-57, משהו כזה. צעיר יחסית, גיל 60-60. כן. זהו, אני כאמור נולדתי בשכונה הזאת. שזאת שכונה יהודית? לא, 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 לא הייתי אומר, אבל היו בה הרבה, הרבה יהודים. יש קבוצה של יהודי מצרים בפייסבוק. קבוצה גדולה, מונה מעל ל-5,000 איש. לא. הקים אותה בחור בשם דורון צקל. עכשיו, יום אחד דורון צקל פרסם תמונה של בית כנסת מסוים. ואז אמרתי, אני כתבתי לו בפייסבוק, דרך אגב, בית הכנסת הזה מרחק על דקה וחצי הליכה מהבית שלנו, והגבאי של אותו בית כנסת קראו סקל. יש קרבה? אבא שלי. אבא שלך? הלכתי, נברתי בכל התמונות שלי, והוצאתי תמונה שלנו על האוני המולדת, בדרכנו לארץ, הוריי יושבים עם משפחת סקל, ושלחתי לו את זה, הוא היה מופתע מאוד. כן. זהו, אז סקקיני. סקקיני, שיש בה הרבה יהודים. יש בה, היו ודאי הרבה יהודים, כן. הייתה בקהיר שכונה שהיא רק יהודית? או ש... רק יהודים, היו, הרוב היו יהודים, למשל, חרית אליהוד, מה שנקרא, הרובע היהודי. חרה זה לא רובע, זה סמטה למעשה, אם מתרגמים נכון. אבל זה היה רובע שהוא היה רוב רובו יהודים, הוא מוכר, ידוע, המצרים מדברים עליו היום. יש שם בתי כנסת מאוד מאוד עתיקים של בן עזרא והרמב״ם. והשכונה שלכם היא באזור, היא בקרבת מקום, או...? לא, לא בקרבת מקום, אבל עניין של דקות נסיעה ברכב, 10 דקות, רבע שעה, ואת מגיעה לשם. כשהיינו נערים, היינו הולכים לשם ברגל, כי היו לי חברים בשכונה הזאת, ואז היינו הולכים מהבית שלי עד לשם ברגל. בתי כנסת היו פה ושם גם. היו פה ופה ופה. ליד הבית שלי היו שני בתי כנסת מאוד סמוכים, והשלישי קצת טיפה כמה דקות יותר רחוק.
אני הגעתי, דרך אגב, פעם ראשונה למצרים אחרי שעזבנו, בשנת 2003, 38 שנים אחרי, ורציתי לנסוע לאזור שבו גדלתי, נולדתי וגדלתי, ואז אמרו לי, אל תיסע פעם ראשונה לבד, אתה לא יודע, הדברים השתנו, אז לקחתי איתי נהג, נהג של השגרירות, ואמרתי לו, בוא ניסע, שאל, מה יש לך שם? אמרתי לו, אני נולדתי שם. אני הובלתי אותו רחוב רחוב, פינה פינה, ובכל מקום שעברנו אמרתי לו, פה גר, פה יש חנות, צריכה להיות חנות כזו, פה צריך להיות קולנוע כזה. הוא היה אומר לי, אתה בטוח ש38 שנה לא היית כאן? אבל הכל נשאר. הכל חרוט. אמנם הכל חוזר, אבל בקנה מידה הרבה יותר קטן. כלומר, כשהייתי שם ילד, אני זוכר מתחת לבית, הייתה מין כיכר כזו שהיינו משחקים בכדור, ונראית הכיכר. כשהלכתי לשם, אני בקושי הצלחתי להיכנס עם הרכב, וזה היה מאוד, באמת, הדברים משתנים, הפרופורציות משתנות. הפרופורציות. כן. ושלא לדבר על ההזנחה ועל העוני, והבית עצמו כבר לא קיים. אבל זה היה מאוד מאוד מרגש, כלומר, הייתי לבד ולא היה לי אל מי להוציא, לשתף. זה פשוט מדהים. לאבא קוראים מרקו, לאמא קוראים סרינה. גדלו במצרים, הכירו איפשהו בשנות ה-30, אני חושב. והם יצאו הרבה זמן, היו הרבה זמן חברים, עד שהחליטו איפשהו להינשא. ומה אבא עסק? כשאני נולדתי ועד מבצע סיני, הוא עבד בחברת של גז, חברה אמריקאית לגז. ובגלל זה תמיד היה לנו עודף של גז בבית, החימום מים, שהיום זה דבר חדש פה, היה לנו, ואז שנולדתי היה חימום מים על גז, בלון, החדר הבתי היה בגודל חצי סלון כזה, לא מגזים. אולי זה פרופורציה גם של אותם ימים, אבל היה לנו איזה תמיד בבתי, איזה 5-6 בלונים, ספר מחכים, תנור על גז, וזה, הכל היה על גז. בזכות העבודה שלו שם. ומה? אמא לא עבדה אף פעם. כלומר, אמא עבדה עד אולי עד שהתחתנו או משהו כזה, עבדה ב... לא בית מרקחת, אבל מין עסק של תרופות, של מפיץ תרופות ודברים כאלה. עד שהתחתנו, אחרי זה הפסיקה לעבוד. לגן, הלכתי לגן ש... נוצרי למעשה, קראו לו מיסיון לאיק פרנסז, תמיד ההורים שלי, במיוחד אמא שלי, לא ראתה את עצמה מצריה. עד כדי כך שכשהייתי, למשל, גיל קצת יותר גדול, יורד ומשחק עם השכנים, זה למטה, הייתה קוראת לי, אומר לי, אתה לא יכול לשחק למטה, אנחנו אירופאים, לא יודע מאיפה יביא את זה, אבל אנחנו אירופאים במילים האלה, בצרפתית כמובן. נוסום דז אירופאיין. זאת הייתה השפה בבית גם? בעיקר. בעיקר. אני עד גיל בית ספר לא ידעתי לדבר ערבית. אז הלכתי לגן הזה, ובגיל 5 נדמה לי כבר נשלחתי לבית הספר, שנקרא קולג' פרנסה, באזור, בשכונת דהר. זה היה בית ספר צרפתי, עם מנהל צרפתי, עם מורים צרפתיים, כל המקצועות שם, למעט ערבית, למדנו אותם בצרפתית. לא בית ספר יהודי. לא, לא. עד 56 מבצע סיני, בית הספר נסגר לתקופה של 3-4 חודשים, אני לא זוכר בדיוק, בעקבות המלחמה. וכשנפתח בחזרה, כבר שמו לא היה קולג' פרנסה, אלא קולג' לליברטה, אלא
החירות. המכללה, מכללת החופש, החירות, או תקראי לי. שזה כבר תיכון? זה היה עד על יסודי. את העל יסודי עשיתי ב-60-61-62. השם השתנה, החלק גדול מהמורים והמנהל התעדו, והכל הפך להיות ערבי, המנהל. בעצם המהפך לערבי היה צריך להיות באזור 52 כשנאצר עלה לשלטון. לא, דווקא זה לא, לא. דווקא ב-56 זה קרה. דווקא 56, כי אחרי 56 כל מה שהיה צרפתי ואנגלי הולאם. ויהודי גם, כל העסק יהודי, כל העסקים היהודים הגדולים הולאמו, יהודים פוטרו. גורשו. חלק גדול גורשו, בעיקר אלה שהייתה להם אזרחות, שלא הייתה להם אזרחות. או אזרחות צרפתית ובריטית. אלה מיד גורשו, כאלה שניתנו להם 48 שעות. יש כאלה שגם 24 שעות. לקחת את מה שהם מזברדות ולצאת, בלי כסף, בלי כלום, מקסימום 20 לירות מצריות בכיס. ואליכם זה לא הגיע. איננו, זה לא הגיע, אלינו הגיע משהו אחר. צרה פחות, הרבה פחות קשה. הדבר התבטא בשניים או שלושה ביקורים, למיטב זיכרוני, של אנשי המוחברת המצרים, אצלנו בבית. חיפוש עד לפרט הקטן ביותר. לא השאירו פינה, לא השאירו פרט שלא בדקו אותו. והייתה לי רכבת חשמלית מאוד מאוד מהודרת, שהיו לה שתי קופסאות כאלה של הפעלה, השנאי והקופסת הפעלה. הם כנראה חשבו שאלה משדרים או משהו כזה, ו... לקחו אותם. לא, לא, פירקו אותם, פשוט פירקו אותם לגורמים. שלוש פעמים כאלה. פעם אחת לקחו את אמי. ו... כן. אבל תוך זמן קצר היא כבר שבה הביתה. לא היה כלום בניגוד למסכנים של... אחרי 67. זה עד 56, וכאמור, כל המקצועות שלמדנו אותם בצרפתית הפכו לערבית חוץ מהצרפתית, ועוד במרכאות צרה שנחתה עלינו התלמידים, לבית הספר הזה היו שני סניפים, בנים ובנות. את הגן שסיפרתי עליו קודם, העבירו את הילדים לבית הספר של הבנות, את הבנות הביאו אלינו, לבנים, וזה הוציא אותנו מהריכוז, וזה פעם ראשונה אנחנו מעורבים, בנים בנות. וככה למדתי עד שסיימתי את הלימודים העלי יסודיים, יש פה תעודה, אני השארתי לכם, ואז עברתי לבית ספר מקצועי ששייך כן לקהילה היהודית. קודם כל, המשפחה על כל ענפיה השונים. הרבה מאוד חברים. החברים של הוריי... היו שייכים לקהילה היהודית. הרוב, הרוב. לא כולם דתיים, לא כולם אדוקים, לא כולם... הרוב חילוניים, מסורתיים. בית הכנסת היינו הולכים, בעיקר בימי שישי, שבת, חגים כמובן. כל חג עם ראש השנה, כיפור, פסח, פורים, כן. החגיגות היו תמיד במוצנע. אני זוכר שמתי שרים את זה, אל אל ישראל, אז במקום להגיד ישראל בקולי קולות, כי תמיד היה גם נציג של השלטון בבית הכנסת, היינו צועקים אל אוסטאז. מה זה? האדון. האדון. כן. קודם כל התכונה
שלפני חג לא קיימת פה, אנחנו פה לא מגיעים אותה. שם, אני לא יודע, הרגשנו את התכונה לפני החג, זה פשוט לא יאמן. הרגשת שיש חג, חג גדול מתקרב, וההכנות, הניקיונות, הקניות, הבגדים החדשים, הכל, לא יודע, יריח באוויר חג. דבר אחד שלא אהבתי בחגים, אופים הרבה. ואז כמויות כאלה אי אפשר לאפות בתנורי בית. אז היו שולחים למאפייה. ולמאפייה היו שולחים, היו תבניות ענק, ממש, של מטר ומשהו על 60-70 סנטימטר. ומי היה לוקח אותם? מי היה מחזיר אותם? זה לא אהבת. אבל עשינו את זה, זה היה חלק מההווי היהודי, בעיקר לפני החגים. וזה הסתדר עם הסביבה, החגים היהודיים? לחלוטין, לחלוטין, תראי. גרנו, שוב, כמו שאמרתי לך, בשכונונת הזאת שגרנו בה, היו לפחות 4 משפחות, כולם עזבו לפנינו. אנחנו האחרונים שנשארנו. אנחנו גם לא משם עזבנו, יצאנו את מצרים, אלא בשנה האחרונה, בגלל שבעל הבית רצה להרוס, אז עזבנו, עברנו לדירה אחרת, שנה בערך, אבל לא היה לנו אף פעם בעיות, אף פעם. היחסים היו באמת טובים. טובים. התייחסו אלינו כתושבי שכונה לכל דבר ועניין. כן. תנועת נוער או משהו כזה? לא. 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 מה שכן, אבל ההורים, האבא, סבא, היו מאזינים בסתר לכל ישראל. ואני זוכר שתמיד אחרי שקיבלו את הרדיו, היו משנים את התחנה. שם מה? מישהו יבדוק. כן. אתה יודע למה הם לא יצאו ביציאה הגדולה של 49? 48? לא, לא יכול להגיד לך למה. יש לי דוד מצד אמא שעזב 49-50, משהו כזה, ועלה לארץ. יש לו בן די ידוע פה בארץ, הכדורגלן משה סיני, הוא בן דוד שלי, והם עלו אז. למה? לא יודע להגיד לך. עד 56 עזב הדוד השני שלי, ועוד דודה מצד האם. דודי מאב עלה גם כן בשנות ה-50, דרכון שלו כאן מצולם, ועוד דודה אחת מצד אבי, שתי דודות בעצם. אנחנו היחידים שנשארנו במצרים. לאבי היה חבר נפש, חבר ילדות כמעט אפשר להגיד, שגדלו יחד, ואני גדלתי יחד עם ילדים שלו. הוא היה אדם די עמיד, די מבוסס. אנחנו עם משפחה נורמטיבית, כלומר נורמלית, לא בשמיים וגם לא בעוני. הם היו ביחד, הכל עשו ביחד, וכשהחליטו לעזוב, גם ההחלטה התקבלה ביחד, ואכן יצאנו באותו זמן. הדבר היחידי שנעשה זה פשוט שאבי פוטר מהעבודה. אבל הוא מצא כעבור זמן מהעבודה אצל יהודי אחר, שהיה לו עסק קטן להלבשה לנשים, בעיקר לנשים, והוא ניהל לו את אחד הסניפים. אבל סבל או התנטלות, לא. לא היה. לא, לא היה. זאת אומרת, לא היה סיבה מספיק טובה לקום? לא הייתה סיבה. כן. חיינו על מי מנוחות, שקט וזה. אבל לאט לאט גם התחושה התחילה להיות לא נעימה. זה,
ועוזב, והוא עוזב וזה, ואת מתחילה להרגיש כבר... את הבידוד הזה. בודדה, לא נשאר אף אחד, לא נשאר כלום. וההחלטה התקבלה בזמן, כי שנה וחצי לאחר מכן, אנחנו עזבנו ביוני 65, שנתיים אחרי זה, הייתה מלחמת ששת הימים, ואני יודע מחברים שלי פה היום מה עבר עליהם. סילמתי יסודי ועל יסודי, חטיבת ביניים, והלכתי לבית ספר מקצועי, סיקיורל. יש לי פה גם את התעודות סיום של שנה ראשונה, שנה שנייה, את השלישית סיימתי, אבל לא הספקנו כי יצאנו, לא הספקתי לקבל את התעודה. זה גם בקהיר? בקהיר, למעשה איפה שהיה בית הספר של הקהילה היהודית. וזה כבר היה כן של הקהילה היהודית, הספר. כן, סיקיורל קראו לו. כן. אז זה היה בית הספר של הקהילה היהודית שקראו לו בית ספר סביל. וזה היה בגב מאחורה, היה בית ספר אחר שהוא הבית ספר המקצועי. שם סיימתי שלוש... מה למדת? איזה מקצוע? חרטות ומסגרות. לא עסקתי בזה מעולם. כן. הדברים מבשילים לאט לאט. ומה שקורה גם מסביב, זה עזב, הוא עזב. כבר לא נשאר. בשביל מה להישאר? מי, בשביל מה? התחושה פשוט הפכה להיות לא כל כך נעימה. משתפים אתכם במחשבות האלה? לא כל כך, לא כל כך. אני זוכר, למשל, עזרנו בית מרוהט. מה נעשה? גם לא כל כך רצו לדבר על זה שאנחנו... אז לא מכרתם. בא מישהו ואמרנו לו שיבוא, יסתכל אם הוא רוצה לקנות דברים. אמר, טוב, כמה אתם, מתי אתם נוסעים? אמרו לו, תאריך זה, אוקיי, כמה אתם רוצים? חשבו למכור לו פריט, שניים, כמה אתם רוצים על הכל? ככה וככה. שלום, ביום זה וזה אני אבוא לקחת את המפתח שאתם עוזבים. ככה זה היה. הפתעה באמת, שאין לה הסבר. כן. כמו שזה היה, עזרנו, יצאנו. מה שכן, נשארה שם אחרונה אחרונה, דודתי שהייתה עדיין רווקה, וסבתא שלי שהייתה מאוד סיעודית כבר באותם ימים, היא העבירה אותה לבית אבות. ונשארה איתה עד שנפטרה. נפטרה תקופה קצרה עוד כש... אנחנו יצאנו ממצרים בקיץ, יוני, יולי, משהו כזה. הגענו לפריז. היינו שם איזה חמישה ומשהו חודשים. בהיותנו שם, הסבתא נפטרה. ואז... הדודה גם יצאה? יצאה איפשהו בתחילת 66. אנחנו בנובמבר 65 עלינו על האוני המולדת והפלגנו לארץ ואחר כך דודתי הגיעה לפריז. היית ב-16? 17 כמעט. כן. נובמבר 66. לא, נובמבר 65 הגענו. ואיזה רגשות עולים בך כשאתה, אבא ואמא אומרים, עוזבים את מצרים? קודם כל הגענו לפריז. התוכנית הייתה להיצמד לחברים האלה שסיפרתי לחברים של אוריי, שניסוע לארצות הברית, לאמריקה. עכשיו, אנחנו כבעלי נתינות יוונית, הטיפול במסמכים והוצאת ויזה וכל הסיפור הזה, היה אמור להימשך תקופה די ארוכה. להם לא הייתה אזרחות, מה שנקרא בצרפתית אפטריד. כן. הם קיבלו את האישורים 1-2. עכשיו, אני אמרתי,
לא, אני לא רוצה לחכות, אני בפריז לא רוצה להישאר, לא אהבתי את המקום. לא יודע, לא התחברתי. ואמרתי, אני עולה לארץ. מה, תעלה לבד? כן, תעלה. אז מה, אני עלה לבד? אני לא ילד. יש לי דודים. יש קיבוצים. מה זה קיבוץ? לא ידעתי מה זה קיבוץ, אבל שמעתי. יש קיבוץ שזה, אני עלה לבד. לא רצית לנסוע לארצות הברית? לא. אתה יודע למה? בלב. משהו בלב, לא יודע. הקשר עם הסוכנות החל בפריז למעשה. יש שם גם את הגורמים כאלה של ארגונים יהודים שעוזרים לכל אלה שמגיעים לשם. אנחנו גם כן סיפור מקרי לחלוטין. כשהגענו לפריז, לא יודע, שלחו אותנו לאיזשהו מלון מסוים, שכעבור כמה ימים אחד הלקוחות שם נפטר והסריח, והחלטנו לעזוב את המקום. אז אני והבן של החברים הלכנו לבד ברגל, הלכנו, אנחנו לא יודעים לאן, לא מכירים את העיר, אבל הלכנו. עד שהגענו לכמה מקומות, שאלנו בית מלון אם הוא מוכן לקלוט שתי משפחות. שתי משפחות עולים שהגיעו זה עתה לצרפת, לתקופה לא יודעים כמה. אמרו לנו כן. חזרנו למלון ההוא, אמרנו יאללה, התקפלנו, עזבנו. הסתבר שזה מלון של בבעלותי, של יהודים. ברובע שכולו יהודים צפון אפריקאים, הרובע התשיעי, אם מישהו מכיר את פריז. נפלנו בדיוק. ממש, ממש מעולה. יש, לא פה, יש לי שם תמונות של בית מלון עם הבעלים. הבעלים של בית המלון עשה צבא בארץ. אז הייתם שם כמה זמן? 5 חודשים פלוס. וזהו, ועלינו לארץ. רגע, אמרת שאתה רצית לעלות לארץ, אבא ואמא תכננו לי. כן, בסוף הם התקפלו אחריי למעשה, לא רצו לתת לי לעלות לבד. והחברים? לארצות הברית. נשארו שם קצת אחרינו והמשיכו לארצות הברית, כן. הגענו לארץ, נמל חיפה, אני זוכר את זה כמו עכשיו, דודים שלי באו לקבל אותנו. עד שיצאנו, התארגנו, לקחו אותנו במונית לנתניה, לבית מלון. היינו שם, אני לא זוכר כמה ימים, היינו פרק זמן קצר, ומשם לדירה שהסוכנות נתנה לנו. לא רחוק מכאן, שכונת רמת אליהו, עזרא ובצרון בזמנו. נכנסנו, קיבלנו את הדירה, 4 נפשות, את 4 מיטות סוכנות, שולחן עץ כזה קטן עם מרגן, ו3 שרפרפים, 4 אנשים, חשבו שנשחק ב... ולאט לאט אבא שלי התחיל לעבוד. יכולתם להוציא כסף ממצרים? לא בכמו, לא כמה שרצית, הייתה הגבלה, אני לא זוכר בדיוק כמה, אבל אני אספר לך סיפור. לאמי היו צמידים כמו הצמידים שהיא עונדת שם. כן. הרבה. מה עושים עם זה? אפשר להוציא זהב. היה לי קצת מוח קרימינלי כבר אז. כמובן, אנחנו הולכים ומצטיידים לקראת הנסיעה, בגדים, נעליים, נעלי בית, טטטטטטטט. לקחתי את הנעלי בית שקונים אותם שטוחות לחלוטין, בלי עקב. לקחתי את כולן לסנדלר, כאילו, תעשה לי עקבים. הוא עשה לי עקבים. באתי הביתה, פירקתי את העקבים, חפרתי תעלה כזאת קטנה בנעל, שמתי את הצמיד, את הצמיד, והחזרתי את העקב, וכיסיתי עם שעבה כמו שהוא, כמו שהסנדר עושה, וככה הוצאנו את כל הצמידים של אמי.
כי היו רואים למשל איזה תליון או משהו כזה, שלוקחים לך אותו בלי לשאול. ככה הצלחנו להוציא למינימום דברים. אבל באנו לפה יחסית עם מטען לא קטן. זה 20, משהו מזוודות מלאות, כולל כלי מטבח, כולל גמתי. כל מה שהיה לנו הוצאנו, מכונת תפירה של אמי, שאני מצטער היום, שנזרקה. היום אנשים אוספים כאלה דברים, זינגר, רגל, משהו. כל זה הגיע אלינו יותר מאוחר. האונייה הייתה אונייה ישראלית, כמובן, בניגוד לזאת שיצאנו ממצרים, הייתה אונייה יוונית. משהו מיוחד שצד את מבטי. לא, אבל היו דברים ראשונים שנקלטו, המילים בסדר, מותק, אלה הדברים, ממש המילים הראשונות שהאוזן קלטה. עכשיו, ידעתי לקרוא עברית במצרים, כי מחוץ לשעות בית הספר, היינו הולכים למקום שנקרא כמו חדר, ולומדים שם. עכשיו, למדנו לקרוא, הייתי קורא שוטף. שוטף לחלוטין, אבל אף לא מבין אף מילה. כלום. למדנו לשיר לפי הטעמים. באתי לפה, היה לי מושגון. ויש הרבה מאוד מילים דומות בין הערבית לעברית, כך שלא הלך לי כל כך חלק, אבל לא כל כך קשה כמו שאנשים באים מארצות זרות לחלוטין שאין להם שום קשר, שום נגיעה. לא ידעתי עברית כמו בן אדם. עברו החודש. היית בגיל, אתה יודע, נער. זה קשה לעבור חברתית. וגם לא נשלחתי לו לאולפן, לא, כלום. בית ספר, כן? כלום. כלום. עבדתי עם אבי בתנובה כמה חודשים עד שהגיע נובמבר. מהגיוס? צבא. התגייסתי לצבא, התנדבתי לצנחנים. עכשיו... זאת אומרת ש... אתה אומר, התנדבתי לצנחנים, זאת אומרת, נקלטת כזה. נקלטתי, כבר היו לי, כבר היו לי חברים, יצאנו, בילינו. הרגשת בנוח. כן, כן. בצבא היינו יושבים למשל בשיעור, זוכר, משאירים אותנו בצורת חטא, והמנקף מדבר, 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 ואני מקסים, זה ככה, זה וזה וזה, כנל. מה הוא רוצה מהכנל? אני בשבילי כנל זה... תעלה. או שלמשל היינו צועדים. יוצאים לצעדה, מסע, וכולם שרים שם את השירים. אני לא מבין את המילים, אבל אני שר איתם פונטית, והייתי שר נגנבו אגס וגם תפוח. לא שמעתי טוב שהם לבלבו למעשה. אבל לאט לאט לימדתי את עצמי עברית. אני לא יודע אם אתם זוכרים, היו מחברות בזמנו שבגב שלהם היה א' ב' בכתב יד, לא בדפוס. הייתי יושב ומעתיק אות, אות, ואני גם אוהב לצייר, אז בשבילי זה היה גם העיסוק. עוד דבר שלימד אותי עברית, לא לצחוק, רגע של עברית בבוקר, הייתה תוכנית רגע של עברית בבוקר לפני 6:30, משהו כזה בבוקר. רגע של... הייתי מקשיב לו ולומד. חיילת אחת בצבא הביאה לי חוברת שנקראת ודייק.
שמלמדת את, את כללי הדקדוק העברי. למדתי ממנה לא מעט. והייתי פתוח לביקורות, תמיד... התקנו אותך. שיתקנו אותי, לא התביישתי, זה להפך. זה, זה... והגעתי למצב שבאמת, א', את שומעת את השפה, ולכתוב... שום בעיה. אבא ואמא? אמא בבית, כמובן. עד סוף ימיה בקושי, היא הייתה עם עברית מאוד מאוד... כן. הייתה מתרגמת תמיד, כלומר, היא לוקחת מהערבית או מהצרפתית והופכת את זה לעברית, זה היה תמיד נשמע מגוחך ומצחיק. אבא שלי קצת, ידע קצת יותר. גם מהתפילה, מה... גם, כן, כן. ואח שלך? אח שלי כבר נשלח לבית ספר, הוא היה יותר קטן. כן, אז הוא כבר נכנס למסלול כן, הישראלי. כן, נכנס למסלול אחר. בעצם ב-67 נלחמת במצרים? היית חייל? אני מכה על חטא על הקטע הזה. סיפרתי קודם שהתגייסתי, התנדבתי לצנחנים. במהלך הטירונות הגיעו קצינים וראיינו כל מיני חיילים ופנו גם אליי. שאלו אותי כל מיני שאלות, כן, לא, מאיפה אתה, מה אתה, מי אתה, סיפרתי. אם אתה רוצה לעבור אלינו, ליחידה שלנו, זאת יחידה, זה צנחנים גם כן, תלך עם כובע אדום, נעליים אדומות, אני לא מבין, לא מימיני ולא משמאלי, אמרתי, אוקיי. ‫הסתבר בדיעבד שזו ציירת מטכ"ל. ‫אוקיי. Okay. ‫לסיירת מטכ"ל מגיעים אחרי ‫שמסיימים את הטירונות של 3.5 חודשים ‫ועוד איזה 3 שבועות קורס צניחה. ‫זה הסתיים, והצוות שהיה איתי ‫בטירונות, שהיה מיועד להגיע ליחידה, ‫הגיע, ואני לא יכולתי, מכיוון שעוד לא היה לי אישור ביטחוני. האישור הביטחוני הזה עבדו עליו, כל אחד, בסך הכל להגיע ליחידה כזאת, זה לא עניין של מה בכך. מאוד ממדינות ערב? זה לקח בערך 5.5 חודשים אחרי סיום הטירונות, שבהם הייתי תקוע בין לבין בבסיס מעבר. ובתקופה הזאת בדיוק, מלחמת ששת הימים פרצה, ולא השתתפתי בה, לא. אחר כך הגעתי ליחידה, עזבתי אותה ועברתי ליחידת 8200, איך לא. ב-8200 השלמתי את שירות החובה, ושירתתי שנת קבע נוספת, עד... תחילת 71, סיימתי, עזבתי, כבר הייתי בהליכים להתקבל לעבודה שבה המשכתי עד הפרישה שלי למעשה. בראשון לאפריל 71 התקבלתי למשרד, אצלנו קוראים לזה משרד ראש הממשלה, ועבדתי שם עד מאי 2003. שליחות בחוץ לארץ, המון נסיעות, המון עיסוקים, קיצור, תקופה מרתקת. שהמוצא בערבית שלך סייעו לך? בעיקר, כן. בעיקר. הבר מצווה שלי הייתה מאוד מאוד רדודה. כלומר, לא... לא הישג גדול. לא ממש, לא. לא, אני חושב שזה הייתה אפילו קולקטיבית, כמה שזכור לי. וככה היו עושים? לא כולם. כן. לא כולם. אני זוכר שזה נעשה בבית כנסת בהליופוליס. זאת שכונה. כן. היה בית כנסת שם, קראו לו ויטלי מג'אר.
בית הכנסת של יד הבית, איך קראו לו? היו השניים הקרובים, אחד קראו לו קריים, והשני חנן. והשלישי, שקצת במרחק כמה דקות הליכה, קראו לו בית הכנסת הגדול. למה גדול? לא יודע, למרות הגדול הגדול, שכולם מכירים אותו היום, שזה ברחוב עדלי, ומצולם מכל הכיוונים, וכל ה... שם עושים את כל הטקסים היום עם הקהילה, עם השגרירות. באחת הנסיעות שלי לקהיר, מה שסיפרתי על הנסיעה הראשונה ב-2003, זה היה גם מטעם העבודה. בנסיעה השנייה, נדמה לי, זה היה חג סוכות. לא, חג חנוכה. ונסענו לכיוון בית הכנסת, להדליק נר שני של חנוכה, ואז אני מקבל תוך כדי נסיעת טלפון מהארץ, שאימי אושפזה לבית חולים במצב לא טוב. למחרת בבוקר טסתי, הספקתי להיות איתה יומיים פה, שלושה, אבל היא לא חזרה לעצמה והיא נפטרה. מה לקחת איתך מילדות במצרים שאתה מרגיש שמשפיע עליך עד היום? מוזיקה. מוזיקה ערבית שאני... אתה אוהב? מאוד מאוד אוהב. מצרית בעיקר. הייתי למשל, כמו שיש היום אוהדים של הפועל, מכבי, כדורגל, אני גם הייתי אוהד שם של אחת הקבוצות הגדולות במצרים, הייתי אוהד מושבע, הייתי בוכה כשהיו מפסידים. יש למשל דברים קטנים, אבל נשארים חרוטים בזיכרון. חבר טוב, ממש, מילדות בבית הספר עד... יום אחד, אחד הוויכוחים. צעקנו, אז הוא זורק לי, יהודי כלב. זה נשאר, או מקרה אחר גם. חבר אחד מהגן, עד, למשל, היינו בקשר עד ש... עד שעזבתי את מצרים, יום אחד באחד המפגשים אנחנו מדברים בזה, ואז סתם הוא אומר, אתם יודעים מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדול אחרי שאני זה, אסיים את הלימודים? מה אתה רוצה לעשות? הוא אומר לי, אבל אל תיפגע. אמרתי לו, לא, למה שאני פגע? מה אתה רוצה לעשות? הוא רוצה לשחרר את פלסטין. הוא לא הצליח. זה מסוג הדברים שבאמת משאירים אותך, משאירים לך איזשהו... כן, שאתה זוכר אותם עד היום. זה סיפור היציאה למעשה במצרים. תראי, אולי היו תקופות שבאמת הרגשנו לא טוב או הרגשנו, אבל תמיד כשאת מסתכלת על זה בפרספקטיבה לאחור, יש את הנוסטלגיה, יש את ה... לא יודעים, געגוע, אבל נוסטלגיה, כן, שהיו דברים טובים, היו דברים נחמדים. היו כל מיני אירועים, למשל פעם בשנה, יש חג שנקרא חג האביב, מקביל לפסח, לפני פסח. החג של המוסלמים? גם, של כולם. של כולם? כן. כאילו חג מצרי? כן, אפשר להגיד כן. והמנהג בחג הזה זה לצאת לפיקניקים ולאכול דג מלוח וסרדינים מלוחים. זה לא דג מלוח שמוכר פה בארץ, אין את זה. זה פשוט דג בבורים, בתוך חביות. כמו בפורטוגל, אתה ראית? עם המון מלח מלוח. משומר כזה, כן. גדול. כן, כאלה.
לוקחים אותם עם בצל ירוק, עם פיתות וסרדינים עשויים באותה צורה, מלוח מלוח. ואחרי זה שבוע ימים לא מפסיקים לשתות מים, כי זה מאוד מצמיא. אבל זה טקס שהייתה לו מין, כמה שהוא פשוט, אבל היה לו מין ייחוד כזה ש... לא יודע איך להסביר אותו. לא יהודי, לא... טקס כללי כזה ש... אבל הקפידו לעשות את זה. לעשות את זה. אתה זוכר את החגים של המוסלמים? כאילו, איך אתם הייתם, איך זה היה להיות יהודי במצרים, שבזמן הרמדאן או בזמן... יש סוף הרמדאן, עיד אל פיטר, או עיד אל אדחא, שזה חג הקורבן. אני זוכר את זה, ישבנו אצלנו במרפסת, הסתכלנו על הכיכר הזאת, והמנהג שלהם לחגוג, כל הילדים והבחורים, הנערים וזה, זה לזכור אופניים ולנסוע וזה, וכמובן עם מיטב המחלצות, וזה מאוד מאוד זכור לי, התמונה הזאת עם כולם על האופניים, ומצלצלים, ואנחנו כמובן לא היינו מתערבים בקטע הזה. הרמדאן זכור לי בעיקר הקטע של שעת אחר הצהריים, הערב שבום, כולם מחכים לתותח. היה יורד תותח. תותח כזה שמודיע על סיום הצום, ואפשר להתחיל לאכול. הייתה לחודש הזה בכל זאת אווירה באמת גם כן ייחודית. הלילה היה הופך כמעט ליום, כי הם מתחילים לאכול ולחיות למעשה עד השחר. עם שחר עוד פעם מפסיקים לאכול. היה לזה כל האזורים, למשל כמו חאן אל חליל, מוסקי, זה כל הבתי קפה היו, שבימים רגילים הם מתים בשעות כאלה. שונה. אני מתעורר לחיים. כן, וכל התסקיות והתוכניות בטלוויזיה והכל סביב הרמדאן והמאכלים והחגיגות. דברים האלה עדיין... יושבים בראש. אני לא יודע אם זה ישכח אי פעם. כן. אבל זה ישנו, אין ספק. אני רק שומע את החברים שלי ו... על 67. זו חבורה שחלקם עבדנו גם ביחד, ואנחנו נפגשים די הרבה, והם תמיד מעלים את הסיפורים, את המעצרים. בהומור, אבל הם מעלים את זה בהומור. חבר אחד, אני מניח ששמעתם עליו, עובדיה ירושלמי, כתב ספר לאחרונה, הוא קרא לו 5 הדקות הארוכות ביותר. ולמה נתן לו את השם הזה? כי כשאספו אותם מהבתים, אז כל המשפחות, האימהות בעיקר, וזה, רצו לתת משהו לילד או לבעל וזה, ואז כשאספו את החבר הזה שלי, ואימא שלו אמרה, רגע, אני אתן, אמר לה, יש שם חברת, גברת, אל תדאגי, תוך 5 דקות הוא חוזר. שלוש שנים בערך. זה לקח. היום שאתה שואלים אותך על הזהות שלך, אתה מצרי או ישראלי? ישראלי. למעשה מהיום הראשון. זה לא... כן. יכול להיות שאני עדיין מצרי קצת במנטליות, בהתנהגות. תמיד באים אליי לפעמים בטענות על זה. בנימוסים והליכות כזה ו... כן. אבל בתחושה אתה ישראלי מהרגע הראשון. לחלוטין. גם העיסוק שלי במשך 40 שנה, לא משנה מאיפה באת ולא משנה מי אתה היום. לעולם אל תשכח מה היית ומאיפה באת.
בלי זה, בלי העבר הזה, אין עתיד. אין לך עתיד. ותשתדל להעביר את זה, להנחיל את זה לדורות הבאים אחריך. מה שאני מודה על, מכה על חטא, לא השכלתי לעשות כמו שצריך. חשוב מאוד להעביר את זה, באמת להנחיל את זה מדור לדור, להבדיל אלף הבדלות, כמו שקורה עם השואה, גם הדברים האלה צריכים לעבור. אתה מתכוון לסיפור ההיסטוריה של מה שהיה? כן, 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 כמה, עם כל הטוב, עם כל הרע, עם כל מה שהיה, פשוט להעביר את זה, פשוט שהצאצאים ידעו מאין בנו, מה הרקע, מה המוצא. ואם אפשר גם ללמד אותם את השפה. עוד יותר טוב. על אחת כמה וכמה. כן. פתגמים בשפע. משהו שאתה אומר ככה, שמתפלק לך גם בתור ישראלי מדי פעם. זה פתגם ישראלי למעשה, פתגם עברי. שאני עשיתי לו שינוי קטן, ואפילו הבן שלי אומר אותו היום, כשילד עושה משהו, אומרים בעברית, להורה חוסך שבטו, שונא בנו. אצלנו קפקף מעל בית, קוראים לה שיפשים. ואז אני הפכתי את זה, שונא שיפשיבו, חוסך שיפשיבו, שונא בנו. והיום הבן נוהג להגיד את המשפט הזה. זהו, לי אישית יש שני ילדים, בן שנולד ב-75 בינואר, ובת שנולדה בדצמבר 79. הבן חרדי, חי בבני ברק, נשוי עם 3 בנות, והבת חילונית, גרה בבאר יעקב עם 4 ילדים. זאת המשפחה. תודה רבה לך, השתפת אותם. תודה רבה.